כל הנוחות שבעולם, החברה מספר אחת בישראל למוצרים לגיל השלישי, מציעה לכם מגוון גדול של כיסאות רחצה לאמבטיה. תראו איזה יופי. הכיסא הראשון, תראו איזה כיסא, בצבע כחול. אפשר לראות כאן את הפתח, אפשר לראות שאפשר להוציא את הסיר החוצה. יש כאן סיר שיוצא החוצה, מדהים. הכיסא הזה עם פתח מיוחד לישבן. תראו איזה כיסא, קל משקל, בדיוק לכם, לבני הגיל השלישי. והכיסא הזה עם פתחי ניקוז, גם קל משקל, והכיסא הזה פשוט מדהים. חצי בתוך האמבטיה, תראו, חצי בתוך האמבטיה, כאן נכנס לאמבטיה עם הרגליות האלה, וחצי מחוץ לאמבטיה, בדופן של האמבטיה. ואז פשוט יושבים מחוץ לאמבטיה ונכנסים לאט לאט לתוך האמבטיה, ויש למטה פתחי ניקוז. פשוט מדהים. בכל הכיסאות האלה אפשר לכוון את הגובה של הרגליים בקלות, ויש את הכיסא הזה שהוא כיסא מעבר למטופל. תראו איזה יופי, לוקחים את המטופל לחדר האמבטיה, למקלחון, לשירותים, אפשר גם ליד המיטה, אפשר בכל מקום בבית, עם סיר שנשלף כאן למטה, עם ידית, תראו איזה יופי, ידית שמתרוממת, עם תמיכה מושלמת, כיסא פשוט מדהים עם חגורה, וגם נייד על גלגלים שננעלים. כל הנוחות שבעולם, החברה מספר אחת בישראל למוצרים לגיל השלישי, 4 סניפים, פריסה ארצית, אתר מדהים, מחירים סופר משתלמים, שירות מדהים, עד 72 שעות, והמוצר אצלכם בבית. אספקה לכל הארץ, כל הנוחות שבעולם, לגיל השלישי.